לכל חדרי הבקרה, כולם להיות מוכנים, אנחנו מיד מתחילים. מתארגנים לזה הרבה ימים לפני, ישיבות הכנה, חלוקת תפקידים, לא רחוק ממבצע צבאי. נפעל חומצה זרחתית לכבות את האורות. יפה מאוד. נפעל חומצה גופרתית לכבות את האורות. נפעל מלחי זרחן לכבות את האורות. שינוע לכבות את האורות. שנים לכבות את האורות. יפה מאוד, זה נראה טוב. פמה לכבות את האורות. חומצה לבנה לכבות את האורות. מתקן 70 ומתקן 20 לכבות את האורות. PHI, אתם אחרונים לכבות את האורות. יפה מאוד, כל האתר חשוך למשך שעה. קיבינו את כל התאורה, צרכנו פחות חשמל. ביום יום אנחנו עומדים על צריכה של 40 מגוואט. היום הצלחנו בעזרת הפעולה הזאת לרדת ל-37 מגוואט. חיל בכלל ורותם בפרט מתייעלת בתחום האנרגטי כל הזמן. משפרת את התהליכים, רוכשת חומרי גלם ירוקים, טובים לסביבה. ברותם השאיפה שלנו זה להיות ירוקים יותר ויותר. כולם, כל הכבוד, חסכנו 5% מצריכת החשמל באתר. יפה מאוד, תודה לכולם.